בוא נספר לך משהו. הגמרא מביאה במסכת סנהדרין שהיה אדם בשם נבוכדנצר. זה היה רשע. ויום אחד הוא רואה עצמות טפות בשמיים. שאל, מה זה מחזה זה? אמרו לו, זה הנביא של ישראל, כך הוא עובד את הקדוש ברוך הוא. אמר, מה זה? הוא אומר, זה תחיית המתים. ליהודים יש יום שנקרא תחיית המתים. המתים קיים לתחייה, ואז זוכים לאלף שנים של עריכות, אין מחלות, אין צרות, אין משכנתות, אין רע. עולם שכולו טוב. אמר, אם כך, גם אני רוצה. אמר, איך עושים את זה? אומרים, בעלל ושבח. מה התחיל לעשות? אמר, וואי, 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 מה? מחזה כזה, זה האלוהים שלהם? אין כמו האלוהים הזה, אין כמו השם יתברך. אין כמו השם יתברך, אבא. ישב, התחיל להלל ולשבח את הקדוש ברוך הוא. פתאום ירד מלאך מן השמיים וסתר לנבוכדנצר. ונבוכדנצר קיבל סתירה, הסתכל ואמר, מה, זה מה שמגיע לי? אומר המדרש, משהו פה לא מובן. דוד המלך היה בדרגה הכי גבוהה בתורה של אמונה בקדוש ברוך הוא למרות כל המכות והצרות. שתדע לך, אריק. לא הייתה מכה שכתובה בתורה שדוד לא קיבל אותה. אשתו צוחקת עליו, זו מכה. אשתו מתעללת בו, יורדת עליו. זו מכה גדולה. גבר שחי בזה שאשתו יורדת עליו הוא מסכן. הבן שלו כופר בו. הבן שלו רודף אחריו להורגו, אבשלום. בבורחו מפני אבשלום בני. יש מזמור לזה. אתה יודע מה זה שהחם שלך שונא אותך? לא מכיר את זה כי אצלי ברוך השם לא כך. אבל אומרים לי שזה אחד הדברים הכי גרועים, שהחם שלך רואה אותך בתור שטן. רוצה להרוג אותך. דוד המלך, כולם אומרים עליו ממזר. תחשוב שאריק עליך היו אומרים ממזר, חס שלום. קשה לחיות ככה. יותר מזה אומרים על דוד המלך, שהוא מה הוא? בעל אשת איש. הלך עם אישה נשואה. אתה יודע, אפילו בעולם החילוני, זה איסור מוחלט. 7 שנים רעות. יותר מזה, דוד המלך קבר ילד. אתה יודע איזה מכה זאת? לא עבר דוד המלך לשון הרע והוצאה דיבה שלא נאמרו עליו. קשה ככה. איזה חיים? יושב על גגות, אוכל מאכלים של ציפורים. מדבר עם ציפורים, ואין חבר אשר היה לו, אלא הציפור אשר על גג הבית. אתה יודע איזה קשה זה? ודוד המלך היה יושב ושר ומנגן לקדוש ברוך הוא. בהלל ותשבוכות. מה קרה עם נבוכדנצר? הקדוש ברוך הוא רואה אחרי דוד המלך שאמר כל גליך ומשבריך עליי עברו. כתוב, ואין גבוה מדוד המלך, שאפילו ספר התהילים שלו גבוה מכל התשבוכות וההלל שיש בעולם. מה זה תהילים מלשון? תהילה, להלל. מי הלל? דוד המלך, אתה שם יתברך. מה קרה עם נבוכדנצר? ראה הקדוש ברוך הוא שזה הולך לעקוף את דוד. שלח אליו מלאך שיסתור לו. מה אומרים המפרשים? לא פר. לא פר. יושב אדם, הולך לעבור את דוד המלך, תן לו לעבור אותו. מה אתה כזה קנאי לדוד? אומר השם ראשית, קנאי אני למי שקינה את תורתי, את מי שקינה לתורתי. הקדוש ברוך הוא, תראה איזה אבא טוב. אומר, אתה מקנה לי? אני אקנה לך. פוגעים בך? אני אפגע בהם. רוצים לאיים עליך? אל דאג, אני אפרק אותם. רוצים לרמוס אותך? אני ארמוס אותם. רוצים לעצור אותך? אני אעצור אותם. אתה מקנה לי? אני אשלם להם, אל תדאג, אומר השם. הקנאה הכי גדולה של אדם בעולם להשם יתברך הייתה קנאת דוד לקודשי הבריחו. איפה אתה גם רואה את זה? 1,000,000 חייל צועקים נגד השם. אומר דוד, בשם השם נעשה ונצליח. מפרק את גוליית הגדול, גומר אותו. 1,000,000 חייל שתקו, זה לא שתק, לקח שכר כולם. אתה יודע מה זה להיות דוד המלך? זה להילחם למען השם, זה לצעוק את אמת התורה של השם, זה לא לתת שמישהו ייגע בשם של השם, או בבני התורה, או באברכים, או בכוללים, או בשבת, או במקוואות. מה היה פה 1.5 שנה כולל עד היום בינתיים? מה היה המחנה המשותף לכולם 1.5 שנה? מה היה המחנה שכולם ביום אחד שכחו? מי הראש של כל 1.5 שנה האלה שחיבר אותם ביחד? מי היה?
מה, מי הם היו סביבו? אנשים ביום אחד, פה מה, יש שוכחים, שלא תשכחו לעולם. שנה וחצי, מי הכנוניה ששלטה פה? אתה יודע מי היו פה? מי שרצה לזרוק חרדים עם מריצה לפח? מי שקברי צדיקים הלכה להשתתח שם אצל יאסר ערפאת, לא אצל רשבי? מי שבעד משכבי זכור? מי שקורא לחיילים, צבא ההגנה לישראל הקדושים, כובשים ומחבלים? מי שרצה לסגור מקוואות, שנשאר עם נשים נידות, וזה ברכה? זה היו סביב. אנשים שמי הם היו סביב? אחים מוסלמים, אנשים אנטי דת, אנשים שרצו לחלל שבת בפרסיה, לעשות תחבורה ציבורית בשבת, אנשים שהלכו להשתתח אצל יאסר ערפאת, אתה קולט? שנה וחצי שוכחים אנשים מי שלט פה ומי התחבר למי פה, ולא לחינם הלך הזרזיר אצל העורב שהוא מין ממינו. שוכחים פה ביום אחד איזה שנה וחצי של עניות, יוקר מחיה, התאבדויות, דום לב. שכחו פה בשנייה אחת מה עברנו ועוד דוברים כאן, ומה השלכות לעתיד לבוא של שנה וחצי של רוע, של שנאה, של מכנה משותף אחד, אנטי דת, אנטי מוסר, אנטי ערכים, אנטי יהדות, אנטי דרך ארץ, אנטי לימוד חינוך של תורה, אלא חינוך מיני, חד מיני. אנשים שוכחים מה היה כאן. ביום אחד, יפי נפש, ביום אחד, המרחם על האכזר, סופו להתאכזר לרחמן. דוד המלך לא פחד להגיד את האמת שלו. הלך עד הסוף, הלך דוך למען השם. והוא ראה טוב, הוא לא ראה טוב. לשיטתך היה צריך לראות, הכל מהכל בכל, לא ראה כלום. בגיל 70 נפטר. יש פה בקהל כמה דוד? תרימו יד, כמה פה דוד בקהל? תסתכל כמה דוד יש פה. אתה יודע למה? מה ההבדל בין דוד לבין מי שכפר בתורה של דוד? שמי שכפר בתורה של דוד אולי יש לו הכל, אבל חכה, לא יישאר לו כלום, תמתין, ולא יהיה לו שום עריכות ושום טוב, כלום מכלום, תזכור את זה. אבל דוד המלך, כולנו שייכים לו, כולנו קוראים מהתורה שלו, אל תשכחו את זה אף פעם בחיים לו. לכן כשנבוכדנצר כמעט ועקף את דוד המלך, שלח מלאך שיסתור לו. שאלו אותו, לא עופר, אתה קנאי לדוד, היית נותן לו לעקוף, אני עכשיו נבוכדנצר גדול מדוד. אמר, לא נכון, לא קנאי, אני קנאי לדוד, אבל תראה מה זה נבוכדנצר, שיבח אותי והילל אותי, הגיע לדרגות גבוהות, סתרתי לו פעם אחת, ישר עצר וכפר בי. אומר דוד המלך, כל יום סתרתי לו מאות פעמים ביום, המשיך והילל אותי. זה יכול להגיע לדוד, אין כמו דוד שלי. אתה יודע מי זה אדם מאמין, אריק? זה אדם שהולך עם הקדוש ברוך הוא עד הסוף. וגם אם עשיתי מצווה ועשיתי טוב ואני רואה רע, לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא ישלם שכרי. כי הקדוש ברוך הוא אריק חיים שלי, לא נשאר חייב לאף אחד, לשום אדם בעולם. ושהקדוש ברוך הוא ירד, כפרה עליו, אל נקמות השם, אל נקמות הופיע, שהוא יופיע בו ינקום. זה יהיה קניץ, זה יהיה הסוף על העץ של כולם. כמו שסיים המן, יסיימו כל הרשעים כאן. אני מבטיח לך, רונן הקטן, תאמין לי.